אומרת ליובל, הבן שלי, אתה הרבה ירושה אולי לא תראה מאמא שלך, אבל גם הוצאות לא יהיו לך עליה. אני מכירה עושה מצבות בקריית שאול, עושה את המצבה של אמא שלי. בחור, חמד, התאהב בי. שאני מבינה שאני יודעת מה ההבדל בין שיש טבעי לגרנית שרק עושה את עצמה כמו שיש. אני סידרתי לו אחר כך עבודה אצל קבלן, חבר של עצמון, גם ריצוף, גם מטבחים, עשה המון כסף. רצה לתת לי משהו, כל מה שאני עזרתי לו, אני אמרתי לו כך, אני אמרתי לו, יניר, אתה בחור מאוד נחמד, אני עזרתי לך מכל הלב. אז כסף אני לא אקח ממך, אבל חתיכת שיש, כן. בהתחלה הוא לא הבין על מה אני מדברת, אבל אחר כך, כשהוא ראה שאני מתכוונת לזה, הוא הכין לי אותה. לוח שיש, ורון עליי, האבן שלי, עם החריטה. אני אמרתי לו מה לכתוב. השאיר רק את המקום לתאריך הפטירה, מה אני יודעת מתי אני אמות. עד היום היא עומדת אצלו בחצר באמצע כמו פרסומת. אם ירצה לכם לעבור בקריית שאול, זה שיש מנחם ובנו, יניר, זה הבן. אבל הוא לא יכול לעשות בשבילה שום דבר, המזכ"ל בשביל זוהרה. שום דבר. יש קיצוצים במשרד הבריאות, לא מעבירים להם תקציבים גם על טיפולים שכן בסל הבריאות. לאמא שלו יש עכשיו סרטן מאוד נדיר ברקטום. הוא נשאר לה מה לשבת שלא לדבר עליו. והוא לא יכול לעשות בשבילה שום דבר. מזכ"ל קופת חולים. נו, אז בסדר, חבר'ה, אז אני מספרת קצת סיפורים. סיפורים עוזרים למחירה, לא? 2,750 שקל בשביל האורלוגין הזה, אני שומעת הצעות? לא. אין דבר. הגיוני. אולי אתם רוצים לראות את כל מה שהבאנו לפני שאתם מחליטים מה אתם תורמים בערב ההתרמה הזה. אז מצד מספר 3. אתם יודעים, בעצם הפריט הבא חליפת גבר, ג'ורג'יו ארמני, מקורית, תוצרת איטליה. מידה 48, מתאימה לגובה 1.82 עד 1.87, הוט קוטור, מחיר התחלתי 2,200 שקל. חליפה כזאת בחנות, גבירותיי ורבותיי, יכולה להגיע ל2,200 יורו, שזה יותר מ12,000 שקל. חליפה שלא נלבשה אף פעם. היום הוצאנו אותה מהאריזה. מדהים איך דברים כאלה חוזרים שוב לאופנה. אז אני שומעת הצעות על החליפה הזאת, מי מעלה ל-2,300. 2,300, גבירותיי ורבותיי, זאת לא סתם חליפה, החליפה הזאת הייתה שייכת לפרנסואה ביזה, אחד הפסלים הכי חשובים באירופה, בארץ שלי. אני מאוד בן חי. אנחנו נפגשנו בתערוכה בניס, זה היה שיא הקריירה שלי, הייתה לי אז הגלריה, הייתי המון בנסיעות. עצמו דווקא מאוד תמכתי. לא היה אכפת לו שאני נוסעת הרבה, העיקר שאני אדאג לסידור לילדים. אז בהתחלה אמא שלי הייתה באה כל בוקר, שולחת את הילדים לבית ספר, חוזרת בצהריים, מקבלת אותם. אז היא הייתה בתקופה טובה, אבל אחר כך התחילה הדבר הזה עם הראייה, שצבעים חזקים היו מסנוורים אותם. אז אצלנו היא לא יכלה להיות יותר. הבאתי אופר, סטודנטית, מדרום אפריקה, חמודה נורא, גם חתיכה, עיניים ירוקות. באמת, בחורה יפה. עצמון לא הסכים שהיא תישן אצלנו. הוא פחד שהוא יתפתה. עצמון הוא גבר של אישה אחת, ואם הוא ימצא את עצמו במיטה עם מישהי אחרת, זה יהיה סוף העולם בשבילו.
זה מין מבנה אישיות כזה, שכשהוא אוהב מישהי הוא מתמסר לה עד הסוף, וזה יכול להיות כל כך דוחה. אני יודעת שזה נשמע נורא רומנטי, תמיד כולם נורא קינאו בי, כל החברות שלי אמרו איזה מזל יש לי, איזה גבר תפסתי, אבל היה משהו באהבה האינסופית הזאת שלו, כל כך לא גברי, כל כך עלוב, ובעיקר שהוא בעצמו לא התפתח לשום מקום, לא בנה את עצמו, זאת אומרת, מבחינת קריירה כן, הוא היה אחד הקבלנים הכי מצליחים בארץ, אבל מבחינה אינטלקטואלית, רוחנית, נהיינו שני עולמות נפרדים. ובגלל זה הפרידה שלי מעצמון בכלל לא הייתה קשורה לפרנסואה. פרנסואה הזה, הוא רדף אחריי בכל אירופה. והיה משוגע עליי, גם אני. גבר כזה, שרמנטי, ההפך הגמור מעצמון, אינטלקטואל, אומן, אבל לא מהאומנים הבוהמיאנים הזרוקים האלה, להפך, הוא היה גבר מסודר, אלגנטי, תמיד טיפח את עצמו, לא היו אז דברים כאלה, לא בארץ בכל אופן. המניקוריסטית שלי התעלפה כשהבאתי אותו אליה פעם ראשונה. אבל מה אני אגיד לכם, אני חשבתי שזה ייגמר שם באירופה, הרומן הזה. אנחנו נפרדנו באדיו אדיו, חזרתי הביתה. אחרי שבועיים, 3, אני מקבלת טלפון מבאזל, המלון בתל אביב. פרנסואה. הוא מציע לי לעבור לגור איתו בסוויטה במלון. מסתבר שהוא שכר שם סוויטה, שילם מראש חצי שנה, כל כך הוא היה בטוח שאני אעבור לגור איתו. ואני, אני אימא לשני ילדים, ועצמון שאוהב אותי, שמוכן להוריד בשבילי את הירח. אבל פרנסואה זאת, באמת, זאת הייתה מחווה שאי אפשר היה לסרב. אז עברתי לגור איתו, בסוויטה, במלון. בלי הרבה הסברים. כולם חשבו שיצאתי מדעתי, שזה עכביש נכנס בי ושרק צריך לחכות שזה יעבור. אבל האמת היא שפרנסואה היה רק האמצעי שלי לעזוב את עצמון, מה שממילא תכננתי לעשות הרבה קודם. פרנסואה שכר לו לופט באיזשהו, אני חושבת שזה היה באזור. בנה לו שם סטודיו, התחיל לעבוד. היינו ביחד חודשיים וחצי גג, ואז הגיע היום הולדת שלי. שבוע לפני היום הולדת פרנסואה עבד בסטודיו גם בלילות, כמו שהוא עובד לפני תערוכה. ואז, בבוקר של היום הולדת הוא מגיע עם מין משהו עטוף בבד יפה, רקום כזה. המתנה שלי. הוא מוריד את הבד, כאילו שהוא מפשיט אותי. פסל מברונזה, דמות של אישה. מי הגברת? אני שואלת אותו. Should I be jealous? פתאום הוא אומר, זאת את? זה דיוקן שלך, מון אמור. אתה בטוח? אמרתי לו. בטוח, הוא אומר לי, מבסוט מעצמו, כאילו באיזו פתיחה שלו בגוגנהיים. ככה אתה רואה אותי? שאלתי אותו, עם כזאת בטן בצורה של פעמון ושדיים שיורדים כמו שני מרזבים, אני לא רוצה להגיד לאן, ומהרגליים שלי הוא בכלל התעלם, עשה אותן גוש אחד, וזה כשהוא יודע שהחלק התחתון שלי זה החלק שאני הכי אוהבת אצלי. זה סטיל קוביסטיק, הוא אומר לי. כאילו שאני לא יודעת מה זה סגנון קוביסטי. קוביסטי בתחת שלי, אמרתי לו. אתה אולי בעיני עצמך אומן גדול, אבל אתה לא. אתה אומן קטן שכל כך עסוק באומנות העלובה שלו, שלא שם לב שיש בעולם אובייקטים שמכניסים לכיס הקטן אותך עם הקפסיטט אובזרבציון המדהים שלך. בצרפתית שוטפת אני אמרתי לו את זה מילה במילה. הוא לא ויתר כל כך מהר, הוא אמר שמה שחשוב לו זה בכלל לא האומנות שלו, מה שחשוב לו זאת האהבה, האהבה שלנו. לא תודה, אני אמרתי לו.
אני לא צריכה אהבה של אנשים קטנים. אהבה כזאת כבר יש לי בבית, מרסי בוקו. עצמון היה מוכן לקבל אותי, לסלוח, להתחיל מחדש, אבל אני לא רציתי. את פרנסואה לא ראיתי מאז. גם לא שמעתי ממנו. האמת, אף אחד לא שמע. אבל האמת, אני לא מרגישה אשמה. בן אדם מבוגר צריך לדעת מה הוא שווה, ואם הוא לא יודע, זאת בעיה שלו. אני נשארתי לגור בסוויטה. זה היה מאוד נוח, ידעתי, הייתה משולמת ממילא מראש של חצי שנה. ידעתי שפרנסואה לא יראה פה את האף שלו בזמן הקרוב, וידעתי שלעצמון אני ממילא לא חוזרת. שבוע אחרי שהוא עזב, הגיעה החליפה הזאת למלון. מסתבר שכמה ימים לפני יום הולדת הוא היה בבוטיק הזה של ג'ורג'יו ארמני בכיכר המדינה, וקנה לעצמו את החליפה הזאת. הם היו צריכים לסדר את המכפלת, אז עד שהם החזירו אותה, הוא כבר... ואז היא אצלי, באריזה. אני כל השנים חיפשתי מישהו לתת לו אותה, אבל לא מצאתי אף אחד במידה שלה. אז מי מעלה ל-2,300 שקל? נו? מי הגבר שיעלה ל-2,300 שקל? מה קורה? אין פה גברים? 2,300 שקל בשביל החליפה הזאת, מידה 48, 1.82 עד 1.87, הוט קוטור ג'ורג'יו ארמני. שותקים, פוחד ושותקים. טוב, אז אני אמשיך הלאה. ולפי דעתי, בפריט הבא אי אפשר יהיה להיות אדישים. גבירותיי ורבותיי, הפתעה. מה זה? לא שמעתי מה? כן, אני מפוחדת. דמיון גרוע. עוד נחושים מישהו? מה זה הדבר? האמת, אני לא יודעת איך לקרוא לזה בעצמי. חדווה, איך אמרנו שנקרא לטוני? אולי פשוט טוני. טוני, גבירותיי ורבותיי, תאמינו או לא, טוני היא שועלה אנדלוסית. נסענו, עצמון ואני ב-83-84, כן, זה לפני שהייתה לי הגלריה, נסענו לטייל בדרום אמריקה. ביקרנו שם במין מפעל לפרוות. אפשר לגעת, אבל בזהירות. לא? לא אפשר. זה נעים, באמת. נכון? אז ביקרנו שם במין מפעל לפרוות. מה זה מפעל לפרוות? זה מין חווה כזאת שמגדלים שם את השועלים האלה. תודה רבה. לא להעליב, אל תעשו פרצופים. בבקשה. ביקרנו שם במין, אמרתי, מפעל לפרוות, שזה בעצם מין חווה כזאת שהיו מגדלים שם את השועלים האלה, מגדלים אותם כדי... לא. אז אני לא אתאמץ. אוקיי. ידעתי שאפשר לסמוך עליך, דניאלי, תודה רבה. רוצה? ביאטריס? לא, אז... אנחנו קיבלנו שם אירוח מלכותי. אנשים היו בטוחים שאנחנו סוחרי פרוות, למרות שהסיבה
הסיבה היחידה שהגענו לשם זה בגלל שעצמון רצה לפנק אותי בפרווה ישר מהמקור. אני הייתי אז משוגעת על פרוות. יכולתי ללכת עם פרווה גם באמצע הקיץ, זה בכלל לא היה אכפת לי. לא, החום לא מפריע לי, אף פעם, להפך, תמיד קצת קר לי. קיצור, השועלים האלה היו מסודרים שם בכלובים, צפופים אחד על השני, לא היה הרבה הבדל בינם לבין הפרוות שעשו מהם, רק הציוצים הנוראים האלה שהם השמיעו. האנשים במפעל, גבר, אנשים במפעל, בבקשה, היו נורא גאים בסחורה שלהם. עצמון כבר דיבר איתם על אפשרות שהוא יקים חווה כזאת של השועלים האלה בארץ. אבל אני האמת לא יכולתי. אתה יכול להחזיק את זה שנייה? בא לי להקים מהמראה הזוועתי הזה של השועלים בכלובים. מה לעשות? אני לא יכולה לסבול שמתעללים ביצורים חסרי אונים. כזאת אני. ועצמון, שבעצם רק רצה לשמח אותי, הרגיש די אידיוט. בצדק. הוא הרי מכיר אותי, או לפחות מתיימר. הוא יודע שאני בן אדם רגיש. הוא היה יכול לחשוב מראש מה מראה כזה יכול לעשות לי.